אחת האטרקציות המיוחדות לקראת הקריסמס היא משטח החלקת הקרח המלכותי בברייטון. כתב התוכן בבריטניה, לירן נוטיק נמצא שם, וגם בדק כמה זה יעלה לנו. שלום לירן. שלום שלום, אני נמצא כאן בעיר ברייטון שבאנגליה, וכבר מאחוריי אתם יכולים לראות את אחד מעשרת זירות ההחלקה על הקרח המפורסמות, המוכרות, האהובות ביותר באנגליה ואולי בכלל באירופה. כאן למרגלותיו של הארמון המלכותי בעיר ברייטון, במרחק של שעה של נסיעה קלה ברכבת מהעיר לונדון. ובכן, לאלו שמתכננים את חופשת החורף הקרובה ורוצים גם לתכנן את הנסיעה הקרובה שלכם מבחינה תקציבית ועלויות, הנה כמה מספרים חשובים שכדאי לכם לדעת מראש. כרטיס כניסה בממוצע למרבית משטחי החלקה יעלה לכם כ16 פאונדים לאדם מבוגר, 11 פאונדים לילד מתחת לגיל 12. אם אתם רוצים כל המשפחה להיכנס ביחד, שני מבוגרים, שני ילדים, יעלה לכם כרטיס כניסה משפחתי כ42 פאונדים למשפחה. עכשיו אפשר לראות מאחוריי שהרבה מהמפזזים כאן לא בדיוק מקצועיים, אולי חלקם נופלים, חלקם מחליקים, לכן חשוב לסחור שירותה של מדריך מקצועי מוסמך וצמוד שייתן לכם חוויית VIP אישית ואולי אפילו ילמד אתכם כמה צעדים. לאלו שכבר אורזים את המזוודה ברגעים אלו בעודי מדבר כאן, חשוב מאוד לדעת, מדובר על כמעט 0 מעלות בחודש הקרוב, ולכן כדאי לכם לארוז גם מחממי אוזניים, צעיפים, מילים, כובעי צמר וכל דבר שיעזור לכם לשמור על גופכם חם ולעבור את החוויה הזו בצורה נעימה וכיפית ככל האפשר. אני מחזיר את השידור אליכם, לאולפן החמים והנעים, נתראה בקרוב. בהחלט חמים אצלנו. הערב אחרי החדשות אבודים, הנה הצצה.